בסייעתא דשמיא, סימן רמ"ט, סעיף ד'. כאן נלמד לגבי תענית בערב שבת. אדם מקבל עצמו תענית, אז הוא צריך להתענות עד צייס הכיכובים. מה קורה אם מתפלל ארוויס לפני צייס הכיכובים? כמו שמבואר שאפשר להתפלל מפלג המנחה והילוך בשבת, נראה בסימן ראש המחזיים, בערב שבת יש מצווה להקדים כדי לקבל שבת מוקדם. ומסיימים תפילה סמיירי לפני צייס הכיכובים. אז זה ברור שביום חול הוא לא יכול להפסיק את התענית, הוא צריך להשלים את התענית עד צייס הכיכובים. השאלה היא, מה קורה בערב שבת? האם הוא צריך להמשיך ולהתענות גם אחרי שהוא קיבל שבת בתפילתו עד צייס הכיכובים? או שמא אחרי שמסיים תפילת מיירים הוא מפסיק את התענית, כי זה כבר שבת, בשבת לא מתענים. אז נראה כאן מחלויקס, עמכר בר וערמו. אומר עמכר בר, אם קיבל אלוב לישענו איז בערב שבס. צריך להישאנו עד צייסה רחובים. כמו שהוא קיבל סתם תענית בשעה ימי השבוע שהוא צריך לתענות עד צייסה רחובים דווקא ולא מועיל מה שהוא התפלל תפילה סארוויס מקוידם, כך גם בערב שבת. אם לא היא, שפירש בשאס קאבול עשה תאיידיס שהוא מקבל את התנית רק עד שיש להם הציבור תפילוסון ואז ברג, ברגע שגמרו תפילה סארוויס אפילו היום גדול הוא מפסיק את התענית. כמו כן אם הוא יתנה להתענות רק עד אחרי מיכה גדולה מועיל התנאי מובאה כאן, שאם הוא התנאה לפני שהוא קיבל את התענית ואחר כך שהוא קיבל את התענית לא הזכיר את התנאי, ייתכן שהקבולה שיקבל אחר כך היא על דעת מה שהתנה קודם לכן. אם הוא קיבל לעצמו תענית רק על אחי מיכא גדולה, אז בעניין תפילת ענינו בתפילת מינכה בשעה שעדיין מתענה, כותב השוכנות לאוכל העלון שכיוון שאינו מתענה עצי סקר חובים, לא יאמר ענינו, הרמוק כותב שיאמר ענינו ושומע תפילו, אבל צאים תעניסינו, המשתברור כותב לדעת התעזה לדעס על בגדי ישע אפשר לומר גם את המילים האלו. אם בזמן קבול הסטייניס חשב בליבו שלא לטענות אלא חצי יום בלבד, אלא שבטעות אמר את נוסח קבול הסטייניס הרגיל, כותב אשר בתל אביבי בואי לתקן את מה שאמר, גם אחרי שהוא גמר את נוסח קבול הסטייניס, ואפילו בלילה יכול לתקן את עצמו, עד הבוקר שאז מתחילה התענית, וסיים שאולי רשאי להטענות חצי יום בלבד, אפילו אם לא פירש ולא תיקם בפיו, אפשר לסמוך על זה שהוא ע זו שיטת המחארדו, שדווקא אם הוא יתנא, אם הוא לא יתנא, הוא צריך לצום עצי סייס הכרחובים. אגו וישרמים דלא ישלים, אלא מיד שיועצים ביש הכנסס וגמרו תפילס ערביס, יויכל. דהיינו, הישרים האלה סוברים בי בית הניסיוכיד, בי בית הניסיבול, למשל, שעשור בתיבס חל ביום שישי, לא יתנא רק עד שיצאים את הכנסת, שאז כבר קיבלו שבס בתפילה, שפלילים מפלגה מינכה ואילוך, שזה י"א, שויס, חוסר, רביע ואילוך. מתחילת היום, בשעות זמניות, כמו שבועה בסמרי שמחלף, זה כבר נחשב בשלום הסטייניס, מה שמתענה עד אחרי קבולה שעבס. ואוהדים בערב יום טב, עד אחרי קבולה סיום טב. אבל זה דווקא בערב שבת בערב יום טב, כמו שדיברנו, ביום חול, גם לדעה זו צריך להשלים עצי סקר חובים. אז יש לנו כאן שתי עדות. מכריע רמו, לוחם בטייניס סיוחיד, שהוא גזר על עצמו תענית, לא ישלים, יסמוך עליה, שומרים. ובכל זאת ותויב לפרשקי משס קבולה סטייניס שהוא מקבל עצמו רק עד אחרי שיגמרו הארוויס אבדיאבד גם אם הוא לא פירזו זה לא ליקובה ובטייניס סיבוש זה חמור יותר ישלים לא יסמוך על שיטה זו ואפילו תנאי לא מועיל כי הוא, זה לא תלוי בו זה תלוי בציבור בה, מקבל לעצמו לכן באמת סיבוש שגזרו על עצמם טייניס מחדיו בשביל איזה עניין זה לא כל כך חמור הם כן יכולים להתנות שמקבלים לעצמם את הטייניס רק עד שישלימו תפילה סארוויס מסיים הרמו והוכה נהוג. מה נחשבתא עם ניסיוכיד? אז שתבוא נותן, נותן כאן שש דוגמאות. דוגמה אחת, מי שקיבל לעצמו לטענות ביום שישי זה. דוגמה שנייה, מי שדרכו לטענות בכל ערב שבת. דוגמה שלישית, אדם שמטענה בכל ערב ראש חודש, וערב ראש חודש חל בערב שבת. והיינו אותם אנשים שלא אומרים יום קיפקות ביום חמישי שלפניו, כי אלה נוהגים גם לטענות ביום חמישי. אמנם הוא בא כאן, מי שנמצא במקום שבו מתענים ערב ראש חודש וקוראים ויחל, כמו בשאר תעני סיבו, והוא נמנה עמהם, אז הוא כן צריך להשלים, אפילו שחל בערב שבת, כי זה כמו תעני סיבו. דוגמה רביעית, שמתענה ביורצייט, יום שמת באבי ואימו, שצריך להתענות ביום זה כל שנה. בחיוב תענית זו, הורה הגרשה הזוהר בו, שאף שמצווה להתענות ביום זה, בזמננו, נחול שסדוי רואיס, אפשר להקל בדבר, בפרט לבני תוירש, שהתענית מתש דוגמה חמישית חוף סיב שיש קהילות שצמים, גזירו או אסתחתת ועוד. דוגמה שישית שמטענה התעניסים המבוארים מסימן עין תוף ק"פ. ומי שרגיל להתענות בתעניות אלו ונאנס ולא יכול לעשות כן, כותב האיש לבוא עם בוצ'אץ' שיש בזה מקיין נדר וצריך לעשות התורס נדורים. מה שאין כמטעניס סיב ומי שנאנס ולא יכול להתענות לא צריך התורם. עכשיו כך, כותב מוגן אברום, אם הוא מתענה בכל ערב שבת, בפעם ראשונה הוא השלים את התענית הוא כן חיכה לצסק רחובים, אז צריך לנהוג כך לעולם. ואוהדים בכל הנ"ל, אם פעם ראשונה הוא צם עד צסק יוחובים, מסתום כל זמן שלו יתאם בפירוש שאין דעתו להשלים תמיד, אומרים שדעתו לנהוג כך לעולם. לכן לכתחילה לטוטו שפעם הראשונה שחל בערב שבת לא ישלים, כמו שכותב הרמו ואז לא יצטרך להשלים תמיד. זה הכל שפעם הראשונה הייתה בערב שבת. אבל כאן מביא המשתבור במאכלואי כס? למשל, אדם צם כל ערב ראש חודש, או אדם צם בכל יורציית של א� הפעם הראשונה זה היה ביום חול, אז הוא צם עד ססע כחובים. מגיע ערב שבת, אז יש פוסקים שהוא צריך להשלים, כי ברגע שהפעם הקודמת, פעם הראשונה הוא צם עד ססע כחובים, אז דעתו להתנהג כך תמיד, אם לא שאינה בפירוש, שאין דעתו להתנהג כך לעולם. יש חולקים, כי אז היה יום חול, אבל לא היה כאן הוכחה שגם בערב שבת הוא רוצה לנהוג כך. לכן מסתום הוא לא קיבל עצמו, כמו שהרמור פוסק, שבערב שבת כן מפסיקים אחי מיירים. ולכן מי שמצטער יוכל לסמוך על המקלים ולאכול תיקף אחרי יציאתו מבית הכנסת אפילו שהיום גדול. מסיים המחבר, יש דין של טייניס חלום שנראה בסימר רע פחס, וטייניס חלום אדם שחלם חלום רע, התענית מועילה לשרוף לבער את החלום, אז אפילו בשבת הוא צם. אז ממילא אם הוא טייניס חלום של יום שישי, צריך לישאונוס עד סייס הכרחובים, ואפילו יש אומרים שהרמום מביא גם עוד שאפילו בשבת עצמו יכול להתחיל ולתענות טייניס חלום. כמו שנראה בסמר איש פחס, וכל שכן שביום שישי ישלים עד הלילה. זה הכל דס המחבר, יש פוסקים שחולקים וסוברים שגם בתייניס חלום די להמתין עד שיגמור מה יריב, כי זה נחשב השלומה. אבל האחרונים הסכימה שוחנוך שאין להקל בזה, כיוון שזה מפני הסקונה כדי לבטל ולבער את החלום הרע, שמא לא יהיה לבטלו אם לא ישלים עד הלילה, לכן פוסקים כמו המחבר, וירוצנו שנתבשר רק טוב, עד כאן השיעור היומי.